לחיים, לחיים. זה לא יפה. זה יפה, זה יפה. פה לא יבחל, תשמח, כתוב בתורה. נכון, כתוב בספר משלי, אתה יודע מה עוד כתוב שם? בעבוד רשעים רינה, צריך לשמוח. אז האיסור הזה, הקבל, אני לא מצליח. אין איסור כזה, הפוך. חיים האלה קצת קשה לי עם היהדות. לא ביהדות שלנו, אין איסור כזה. איך זה מסתדר, אתה שואל? בעבוד רשעים רינה, בפולו וחל, תשמח, לשמוח או לא, מה קורה? אתה יודע שהראשון ששאל את זה, היה גם כן איראני, פרסי יותר נכון, אויב גדול שלנו, אמן הרשע. בתחילת הנפילה שלו, כשהוא מצטווה להרכיב את מרדכי על הסוס שרכב עליו המלך, מרדכי שמח, מה זה שמח? פיזית, הוא ממש דורך על אמן, דורך חזק, כדי להגיע לסוס. אמן אומר לו, הלו, הלו. פולי וחל תשמח, לא הפרייר אמן. כתוב לכם את זה בספר משלי, מה אתה שמח? לא, לא, מרדכי, לא, לא, לא. מן פולי וחל, כוונה, יש לך איזה אויב פרטי בעם ישראל, איזה מישהו שאתה לא מסתדר איתו, והוא עכשיו נפל. אל תשמח, אל תרוץ לשמוח על מפלה שכל אחד שאתה לא מסתדר איתו, אולי הפוך, אולי דווקא תשלים איתו, אבל בא... אויב כמוך, אומות העולם, שרוצים להשמיד אותנו, אנחנו שמחים. שמחים שהעולם עכשיו נקי בלעדיכם. איזה כיף, איזה שמחה. בעבוד רשעים רינה, שרב מרצחים כזה, שדם של אלפים על הידיים שלו. לא פה איתנו. פוף. תודה אלוקים. תודה לכוחות הביטחון. לחיים, לחיים.